שלום, וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. תודה שבאתם, איפה הייתם? חיכינו, התגעגענו, ברוך השם, כולנו כאן. זה לא מובן מאליו בינינו, ותראו מי התקבצו באו, ובמיוחד בשבילכם איתמר בן גביר! טוב, ערב טוב. סימן, כפיים, כפיים, לא להתקבצו. אני כבר התייאשתי מבחירות כפיים פה. זה שהוא עוצמה יהודית, ואת ימינה, זה לא אומר שאת לא תגידי פה. מה זה משנה, בחירות בינתיים, מה זה משנה? אם החדש שבאמת יגיד לה משהו, הכל בסדר, יכול להיות כפיים. איתמר, אני לא מפחדת משום דבר, בטח לא ממך. רק מהשם, רק מהשם. בדיוק, מבורא עולם. עידית סילמן! איתמר מחא כפיים, אבל. את רואה? כן. את רואה? בסדר. כן, איתמר, לא שאלתי אותך מה שלומך. אני יודע לפרגן, ברוך השם. אתה נראה טוב הערב. כן. לא מגולח למישי, אבל כאילו חליפה של האיומים וכל הדבר הזה. אתה אומר, פעם באה לדפוק גילוח והכל יהיה בסדר. כן, אתה משתפר, זה בסדר, יפה. גבירותיי ורבותיי, יאיר לוי! תודה, תודה. מה קורה? מצוין, ברוך השם. רגוע, באת ברגל, באוטו, מה? ברגל, קר באזור. פשוט, בלי עניינים, הכי קל, כן. מעולה. וביני אשכנזי בפינת השמאלני המוכה והעמוקה. ביני, מה קורה? מודאג. מה קרה? תקשיב, ידידי שמעון ריקלין, כן? אני אומר ידידי פה שלא יפצו עליי עוד פעם. כן. הוא צייץ שהוא מריץ אותך לראשות עיריית תל אביב, ואני מאוד מודאג. אתה יודע למה? כי אני לא רוצה לקבל פה את חולדאי במקומך, אני לא בטוח שזה יהיה כזה כיף. לא, אל תדאג, אני לא רץ. הוא לא שאל אותי אם לצייץ או לא, ואני לא אמרתי לו כן, והוא עשה את זה על דעת עצמו, אני מכחיש כל קשר לדבר. אחלה רעיון, אחלה רעיון, הציבור דורש. הציבור דורש. ראש עיר ימני, עיר של שמאלנים. זה לא עובד. כבר סידרו לך עבודה. לא, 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 זה לא עובד. בוא תנסה. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם וזה בסדר מבחינתכם, יאללה, בואו נתחיל. הגשתי תלונה אתמול, מתוך שאני הבנתי והרגשתי שנחצו כל הגבולות, כל הגבולות האדומים של ה... של ה... לא הטרדה והתקפה מינית, של ממש איום באונס, עם מילים שהן מתחת לכל אפשרות אפילו לבטא אותן, מתחת לכל שפה, בוטות, מילים בוטות, איומות, מחליאות. אין מקום בחברה האנושית, אין מקום לדברים כאלה. טוב, שרה נתניהו מדברת, מגדירה את עצמה אישה מוכה, אומרת שהיא מותקפת. איתמר בן גביר, בוא נתחיל איתך על דעתך, בבקשה. טוב, אני מחזיק בידיים שלי כתב אישום. מדינת ישראל נגד בן ציון גופשטיין. שימו לב למה מדינת ישראל מגישה כתב אישום על עידוד למעשה אלימות. בתאריך כך וכך היה תקפו צעירים יהודים, ערבי, ואז בן צי ברעיון אומר, המשטרה והתקשורת עושים פה לינץ' לנערים יהודים, שאני לא יודע בדיוק מה קרה. להערכתי, מה שקרה יום-יום, נערות יהודיות מותקפות, והערבים פוגעים בהם, המשטרה לא מתייחסת, והנערים הרימו את הכבוד היהודי על הדבר הזה. הפרקליטות הגישה כתב אישום. ואני שואל שאלה אחת, אם על זה הגישו כתב אישום, איך יכול להיות שהאמירות לאנוס אותה... זו הסתה לאלימות פרקסל. לאנוס את שרה נתניהו. לפגוע בשרה נתניהו. ביני, ביני. זה לא הסתה. ביני. להרים את הכבוד היהודי זה הסתה. ולאנוס, לפגוע, לצוח. אני חושב שזה ביזיון של הפרקליטות. ומעבר לכך, שאלה באמת המתבקשת, איפה כל ארגון זכויות אנשים, בושה וחרפה. בבקשה, עכשיו אתה יכול... למה אתה רוצה להתייחס? להסתה פרקסלנס או לשרה נתניהו? לשרה. טוב, בוא נתחיל ממה שכולנו מסכימים עליו. בואו, הבלונים האלה עם עברי מין, זה מטומטם, בואו תפסיקו עם השטויות האלה. אם היא מרגישה שהטרידו אותה מינית, בוודאי שאני הראשון שיגבה אותה ויגיד לה, לכי על זה בכל הכוח. עכשיו אני חושב שהיא קצת מגזימה עם העניין של אישה מוכה, והילדים שהם מוכים, תודה לאלה, הם לא מוכים, בואו נירגע, אנחנו... די בטוחים שאין שם אלימות פיזית, אבל אם היא, כמו כל אישה, הרגישה מאוימת בגלל עברי המין האלה, בזה היא צודקת במיליון אחוז. בזה היא צודקת. זה מה שאני חושב. אז איפה ארגוני הנשים? האמת שאני חייבת להגיד שאני קראתי את הפוסט של גלדית דיסטל, שכתבה באמת מאוד יפה, כן, היא כתבה שזה קודם כל מלמד את הבנים שלנו קודים לא טובים, וזה מלמד גם את הבנות שלנו שמותר לדבר ככה לנשים, ואת הדברים האלה אנחנו חייבים לעקור מהשורש. מעבר לזה, המרכז לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית כן פנו ליועץ המשפטי לממשלה, וביקשו ממנו לגמרי לחקור את ההטרדות המיניות בנוגע לשרה נתניהו, וצריך להגיד שהם ארגון א-פוליטי, והם עובדים ונלחמים למען נשים בכל הגזרות. אבל למה הם לעשות את זה? גם עכשיו בוועדה לקידום... רגע, שנייה. גם בוועדה לקידום מעמד האישה, עם חבר הכנסת עודד פורר, הם קידמו עכשיו את כל התוכנית הלאומית למיגור האלימות נגד נשים, שפו להם. יאיר. אני לא מבין מה השתגענו. הייתה פה הטרדה מינית קלאסית, ויותר מהטרדה היה פה הבטחה לבצע מעשה מגונה באישה. איפה ארגוני הנשים? איפה הפמיניזם? כל הפמיניזם הזה מותנה. אנחנו פמיניסטים עד שזה נוגע לשרה נתניהו. אנחנו להט"בים עד שזה נוגע לאוחנה. אנחנו נגד אלימות עד שזה נוגע להסתה נגד בנימין נתניהו. סליחה, למה אתם מתנים את הפמיניזם? אתם אומרים, איפה אנחנו מאמינים?
בבוקר כתב שהיום, אתמול, שאוחנה עושה מעשה סדום בפרקליטות. לא ראיתי את זה, אבל אני יכול לשאול שאלה. לא ראית. לא, כתב את זה בטוויטר, בוא נראה את זה עכשיו. כן. אני מאמין לך, טוב, מה, אני מאמין לך ב-100% שזה משהו קצר. אז בוא נראה ציוט של שלי יחימוביץ', בבקשה. את לא אישה מוכה, הילדים שלך לא מוכים, וגם לא נאנסת כתוצאה משלטים דוחים, דברי בלע שאנחנו אוכלות בוקר, צהריים וערב. אני באמת לא מאלה שנתפלים אליה. הוא ראש הממשלה, לא היא, אבל חלס, חלס, אי אפשר יותר עם אפס האמפתיה של הזוג לנפגעות תקיפה מינית בשילוב עם הטרמפ המכוער על גבה. שלי, לדעתי, הייתה חברת כנסת ראשונה, או בין הראשונות שאמרה לעזוב את שרה ולהתחיל לדבר רק על נתניהו, האב, מה שנקרא, על ביבי. אז קודם כל, בזה היא צודקת במיליון אחוז. עכשיו, אני חושב שהיא גם צודקת, באמת, תפסיקו עם הטרמפ המכוער הזה. עכשיו, אני רוצה להתייחס לך. טרמפ, מי לימד אותנו שכל אמירה לא במקום זה הטרדה מינית? יאיר, טרמפ, באמת. שאלה אם אתם לא יודעים, רגע, עידית, השאלה אם אתם לא יודעים לעשות את החלוקה הנדרשת בין אנשי ציבור שמה לעשות? שבימין? לא. שמה, שמותר לו מה שלאנוס אותם? שמותר לקרוא לאישה לאנוס אותם? בואי, שלי יחימוביץ' הזאת, הרי אם זה היה מקרה הפוך. זה לא יעזור, איתמר. ביני, אם זה היה מקרה הפוך, בוא, שנייה, ביני, שנייה. ביני, שנייה. אתה תגלגל את העיניים. האם זה הייתה, הרי שנינו יודעים, שאם היה מדובר באשתו... איתמר, אתה כל הזמן אומר שלא אומרים לכם להפקיד. שנייה, ביני, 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 ימני מדבר פה באולפן כרגע, כן. מותר, זה חופש ביטוי, גם לעניין יש חופש ביטוי. האם היה מדובר באשתו של אולמן, או באשתו של רבין, או באשתו של לפיד? אשתו של רבין, שלי יחימוביץ', שלי יחימוביץ', הייתה עולה על הגג וצורחת, וצורחת. פוסט כזה, לדעת להתמודד, אתה נגד משטור השיח, למה אתם פתאום בעד משטור השיח? מה קרה? מה קרה פתאום? אתם בעד פיסים? ציטוט של אביך, זכרו לברכה, אל תיגע בכסף. Do not touch the money. ואם היית מקשיב לו, לא היית היום עומד למשפט בשלושה תיקים פליליים חמורים. חבל שלא הקשבת לאביך בתשומת לב, אדוני ראש הממשלה. אתה כל הזמן מתחזה, בלי תעודת בגרות, בלי תואר ראשון, ניסית להשיג פייק דוקטורט. נסוגלת מזה כשנחשפת, דוקטור לפיד. ואתה מתחזה גם להיות דמוקרטור, אבל אתה דמוקטטור, עם חוקה שכתבת לעצמך, עם חברי מפלגה שרק אתה בוחר, עם מינוי קבע בראש יש עתיד, עד קץ כל הדורות. אתה פייק דמוקרטיה, דוקטור לפיד ומיסטר דיקטטורה. או, סוף סוף העסק מתעורר, קצת עניינים, קצת דרמה, יפה, ראש הממשלה מתמקד ביאיר לפיד, אנחנו בתחושה של בחירות, זה נחמד, מזכירים כל אחד את האבא של השני, מביאים אותו לשיח, קצת העלבות אישיות, קצת זה כמסורת היפה, תראה לנו. זה נראה שבתוך הכנסת כבר התחילו היום את הקמפיין הבחירות, הסבב מספר 4 של השנה וחצי האחרונות. אני חייבת להגיד שהניתוק הוא מוחלט ממה שקורה בחוץ. כשבחוץ מפגינים כל המורים של פרויקט הילה, כששנה וחצי כבר אין תקציב, והיום דחו את התקציב בעוד 100 ימים של לא ברורים. נדבר על זה, תכף מדברים על בנט. לא. אז אני חייבת להגיד, ינון, אני חייבת להגיד, שהם מתעסקים בשטויות ובקמפיין של בחירות, במקום להעביר תקציב ובמקום להתעסק בארגונים, בעמותות, בכל האנשים שצריכים פה עזרה במדינה הזאת. בטח בתקופה הנוכחית. אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. הוא אמר לו בנאום, לפיד, מה זה משנה מה הוא אמר? זה נראה נורא. איפה בנימין נתניהו מאושר שהוא נגע בכסף? תיק 4,000? זה כסף? הוא רצה החזר מס. הוא רצה החזר מס. החזר, לא בזה הוא מורשע. מה זה קשור? לא בזה הוא מורשע. אנחנו מדברים על התיקים. הוא נגע בכסף? לא. קיבל שווה כסף. הבאת היציאה מעניינת, יאיר, יפה. הבאת היציאה מעניינת, מה זה מלך? חברים, מה זה מלך? מלך זה לא כסף. זה לא כסף. זה שווה כסף. אתה מכפיש. אני מאמין שהוא גם לא יודע מה התיקים, במה הוא מורשם, כי אנשים שמשכנים את עצמם. יאיר, איפה הכסף של המדינה יושב היום? איפה העזרה לאנשים? זאת שאלה אחרת. אבל למה את מפריעה לו בזמן שיש לו לדבר? מדברים, הוא התמקד, הטיעון שלו התמקד באישומים. הוא לא מורשם בכסף, הוא מורשם לראשונה בתקדים מדינה שלא היית תקדים. לא, אתם טועים, אתם טועים. חבר'ה, תפסיקו, הנה, אתה כל הזמן מתפרץ, אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה. בבקשה.
שוב, מה שאמרתי, הבן אדם, לפיד, התמקד בכסף, הוא אמר לו, אתה אל תיגע בכסף עכשיו, איך אמר, הוא לא נגע בכסף. נקודה ברורה, בבקשה. אני חושב שהנקודה הכי חשובה כאן זה שהצעת חוק הזאת זה דיקטטורה, ואני באמת שואל את עצמי איך אדם שמאמין בזכויות אזרח במדינת ישראל יכול לתמוך בהצעה כזאת עלובה. אגב, כל מה שנתניהו אמר נכון, דוקטור לפיד, ואין לו תעודת בגרות, והוא משחק אותה כל כך חכם וכל כך זה, ובסופו של דבר אנחנו יודעים מי האיש, אבל זה לא הסיפור בכלל. אתה אדם הגון, ואדם הגון לא יכול להסכים עם הצעת חוק שאומרת שמישהו שיש לו כתב אישום, מה, זה אין חזקת חפות. אני מזכיר לך שנתניהו תמך בזה כשדובר על אולמרט. אז נתניהו לא היה בסדר, משום שאני חושב שמי שיש לו כתב אישום, יש לו חזקת חפות. ויכול להיות שהוא יצא זכאי, וכמי שניהל לא מעט משפטים, אגב, 46 זיכויים, מה היה קורה אם היו אומרים לי כל פעם, אתה לא יכול זה, אתה לא יכול להגיד. בסוף יצאתי זכאי. מורש, הגשת נגדו כתב אישום מושעת, נכון? תלוי על מה, לא נכון, לא אוטומטית. ברוב המקרים, לא, ברור שאתה יודע על מה שנקרא, על מה שנטפול על יד בן ארי, ברור שלא. איך הזמן, דבר. בקיצור, מה שאני מנסה להבין, ברור שלא, על זוטי דברים כמו שניסיתם לטפול על יד בן ארי, ברור שלא. אבל אם אנחנו מדברים על משהו חמור, אז כן, ופה מדובר באישורים חמורים, זה הכל. אף אחד פה לא מוכן לוותר על אף ילד במדינת ישראל. לא מעניין אותי. אם יש בחירות או אין בחירות, אם יש תקציב או אין תקציב, מעניין אותי דבר אחד, שבעוד שבועיים כל המורים, כל המנהלים ובעיקר כל התלמידים של פרויקט הקדוש הזה, אילה, ייכנסו לבית שלהם, לא לבית ספר, לבית שלהם. הנה, בבקשה, אז עכשיו הגענו לבנט, הם רבים בפנים, הוא יוצא החוצה, גוזר את הקופון על פרויקט הילה, שברור שיישאר, כי חייבים שהוא יישאר, כי מדובר באיזה 8,000 בני נוער בסיכון, שאחרת אם הוא לא יישאר הפרויקט הזה, אז הם יזרקו לרחוב, ולא יעלה על הדעת שהם יזרקו לרחוב, ולכן בסופו של דבר בנט עושה את הדבר הנכון, ויוצא ומדבר במגפון, ומקבל אייטם, בבקשה. יפה, אז אני מסכימה איתך כמעט לגמרי, אבל אני לא בטוחה שהוא בטוח יישאר. אתה יוצא מנקודת הנחה, אחרי שאותה... ביבי דיבר שהוא יישאר. 1,600 מורים. אם ביבי אמר שהוא יישאר, אז הוא יישאר. קיבלו כבר מכתבי פיטורים, ולתלמידים כבר הודיעו טלפונית שלא יהיה את הפרויקט הזה שנה הבאה. אז ככל הנראה גלנט מאשים את כחול לבן, שהם לא מעבירים את התקציב הזה בגלל זה. כחול לבן מאשימים את הליכוד שזה באשמתם, כי התקציב לא מאושר ולא עובר. אז בינתיים, הם רבים בפנים. 5,500, אפילו יותר, תלמידים שהם באמת הנוער, הנושר, הנוער שצריך באמת טיפול היום במדינת ישראל, כדי שהם לא יגיעו לאותו מקום של קצה. אז בהם צריך לטפל, אבל בפנים מתקוטטים ומתחילים מערכת בחירות רביעית. הנה, אני אפתיע אתכם, אני מצטרף לגמרי, וצודק בנט שהיה שם, זה התפקיד שלו בתור אופוזיציה, וטוב מאוד שהוא גזר קופון, כי בדבר כזה צריך לגזור קופון, שהממשלה עושה הפאוול, את צריך לתקן אותה, ופרויקט הילה זה פרויקט חשוב ונפלא, ואני טיפלתי ומכיר כל מיני נערים שהיו בפרויקט הזה, שנמצא נוער גבוהות? הזה. כן, גם נוער גבוהות התפלא, יש הרבה מאוד נערי גבוהות שהולכים ללמוד ולעשות בגרות דרך הפרויקט הזה. שפו להילה, ואני חושב שזה נושא מאוד מאוד חשוב, בלי קשר לפוליטיקה. הרי בסוף... לי יצור לי רק דבר אחד. בנט היה שר חינוך, נכון? 4 שנים. הוא היה שר חינוך, נכון? לא שמענו ממנו שום דבר על כל הדברים האלה. סליחה, הפרויקט הילה לא עבד אז? לא משנה, הוא לא עבד בגלל בנט. מה זאת אומרת? אבל עכשיו הפרויקט הזה נמצא במקום של סגירה. בסדר. אבל 4 שנים הוא היה שר חינוך, נכון? 4 שנים לא שמענו אותו אומר שום דבר מהותי שקשור לחינוך. הוא כל הזמן פרטט... הוא היה שר חינוך, הוא היה שר חינוך מצטיין, ביני, על מה אתה מדבר עכשיו? כל הזמן פרטט עם תיק הביטחון. אז עכשיו, שזה מגניב, וזה אחלה, אז הוא יוצא עם מגפון, משל היה... משל הוא היה אמיר פרץ, הוא יוצא עם איזה מגפון, משחק אותה כאילו איזה ועד עובדים. אני לא קונה את זה. סורי, אני לא יוצא עם איזה מגפון ומשחק אותה. אני לא מזלזל, זה היה סרקזם. יאיר, מה להתגזרת קטנה? אתה יודע מה, אני חוזר בי אם זה נשמע ככה, זה היה התנסות, זה היה סרקזם, ואני מקבל את ההערה. חוזר בי. מה חוזר בך? אז מה הנקודה התחתונה? לא, מי בארץ שחוזר בו? לא מביא על ההתגזנות, על הסרקזם שלי. זה לי היה נשמע. על הסרקזם שלי, על הסרקזם שלי, על אמיר פרץ. ביני, ההתנסחות שלך היא מתנסית. אם אין לך מה להגיד על בנט, פשוט אל תגיד ותפרגן. מה הקשר לבנט? הוא דיבר כאן מקודם על בנט, שהוא היה שר חינוך והוא לא השר. מה הקשר עכשיו? אף אחד לא מתנסה על בנט. יפה. תחזור בך ותתנס. היה שר חינוך מצוין. לא, היה שר חינוך קשה. לא שמענו ממנו. הוא עשה דברים טובים, 5 יחידות ו-5 יחידות. תראי לי דבר אחד מהותי שהוא עשה בתור שר חינוך. תראי לי דבר. הוא לא עבד בגללו, הוא עבד בגלל הפקידים. קושניר, חברי, אתה אשקלוני. בוא ללמד אותך משהו. אתה עדיין עולה חדש.
אתה עדיין מפטר רוסי כבד. אתה עדיין בא מהתרבות שחינכו אותך לאנטישמיות. תירגע, תירגע, אתה כבר בארץ ישראל, שירת בצהל, היית מנכ״ל, תירגע, תתנתק מהמקור של העם איפה שהגעת. אל תיתן נאומים אנטישמיים, תשתחרר מזה. תשתחרר, תשתחרר. תשתחרר. לא נעים, לא נעים. אוקיי, סוג של התגזענות פה. מצד ש"ס, כלפי העולים מרוסיה, יש לך, אתה עולה חדש, יש לך מבטא כבד. ממשיך עם כוחה בגיור. אופה, אופה, יאיר, תסביר לנו במה דברים אמורים, איך אנחנו צריכים לקבל את הדברים האלה. בוא, תהיה בניזרי עכשיו שמסביר לנו למה התכוון הרב. לא, אין לי מה להיות בניזרי, בהחלט לא נעים כמו שאמרת, אבל בוא נתחיל מזה, קודם כל שהוא התנצל. הוא התנצל? הוא התנצל בשיחה עם... עם קושניר? לא, עם ה... עם העיתונאי של גלי צה"ל, שכחתי את השם שלו. אוקיי. קוזין נראה לי, לא זוכר. יניר קוזין. יניר קוזין, הוא התנצל, ויניר קוזין גם פרסם את ההתנצלות שלו, הוא אמר שהביטויים לא היה במקום, הוא לא התכוון לפגוע. בשונה מהחברי כנסת האלה שמתגזנים עלינו, שהם לא מתנצלים, אז החבר כנסת, סגן שר האוצר, התנצל. ואני רוצה להוסיף עוד דבר. הרב יצחק כהן הוא אדם מאוד נעים הליכות, הוא מוכר בכנסת, המון שנים כנעים הליכות, ואדם אהוב שם על כולם. זה לא מאפיין אותו, ובשביל זה הוא גם התנצל, הוא לא התכוון לזה. עכשיו לגבי התגזנות, הוא התנצל, אני לא מתנצל. אבל אחי, איך אתה יכול? אני לא הייתי מתנצל. סליחה שאני ככה נשמע, כי הם מתגזנים עלינו יום-יום. בסדר, זה משהו אחר. הם מתבטאים באנטישמיות כלפינו, גם אביגדור ליברמן וגם כל החברי כנסת שלנו, הם מדברים בסרקיזם על הנשים החרדיות שטובלות במקווה, בצורה גזענית, הם מדברים על מזרחים בצורה גזענית, והם חוזרים על זה, אני רק פותח את הטלפון, קופצים לי, כל ציוץ שני שלי, אולי כל ציוץ שלו בעצם, רק חרדים וחרדים וחרדים. אז כן, אז לפעמים אנחנו מתפוצצים מזה. אתה יודע מה הטעות שלך? אני איתך, קודם כל, אני איתך, לכל הזה שהם גזענים ושונאים, גם ספרדים וגם ליטיסטים כאלה, אבל, וחרדים, אבל, וכאן האבל הגדול, הטעות שלך, שאתה חושב שליברמן או קושניר הזה מייצגים את כל העולים החדשים. העולים החדשים והעולים הישנים והעולים הוותיקים. בוודאי שלא. והעלייה המיועדות מברית המועצות זה אחת העליות הכי חשובות שיכולות להיות, האסטרטגיות ביותר. זה לא רק באמת אנשים בעלי רמה, אנשים איכותיים, אלא גם אנשים שמיישבים את ארץ ישראל. אנשים שאנחנו רואים אותם בהתיישבות. הרבה לא יהודים. אגב, יש שם לא יהודים. 30% אני לא סיימתי, רגע, פרץ לדלת פתוחה. לא, אבל אם תדעו, אני רוצה להגיד... אני על כל מילה נגד החרדים אני קופץ. תודה. אבל גם להגיד למישהו עולה חדש וזה, זה לא שומע. הערה, לא, רק הערה לגבי מה שאתה אמרת, רק לא, בתור אחד שהמורה לגיור בנתיב... כמעט 6 שנים, בסדר, שלא עכשיו תהליך חירותי תתפוס אותי כמה שנים הייתי, בסדר? אני אומר לך שזה לא נכון, 30% מתוך המיליון שהגיעו, וגם מי שהגיע רוב, 30% מה? מתוך מיליון הרוסים שהגיעו, הם נחשבים זרע ישראל, לפי ההגדרה ההלכתית. אז זה לא בדיוק מדויק להגיד, לבוא ולהגיד, לא בדיוק להגיד, ורובם המוחלט שירת בצהל וקשר את גורלו עם עם ישראל. אז אני מאוד, אז זה נקודה שמאוד מאוד כואבת לי. דיבור כזה לא יכול להיות בבית המחוקקים, באמת, בכנסת ישראל. זה לא מתאים, זה לא מתאים פעם. וזה לא מתאים גם היום לשנת 2020, מדינה שמכילה בתורה את כל התרבויות, את כל הזרמים, את כל הגזעים. מה זה הדבר הזה? מה זה הדיבור הזה? זה לא מתאים עכשיו, סליחה. זה שמישהו דיבר בצורה לא ראויה כלפי החרדים. לא, זה לא ראויה. זה לא ראויה. מה פתאום? קושניר התבטא באנטישמיות. זה לא ראויה. קושניר הוא אנטישמי. לא, אבל יש פה עניין, יש פה עניין שמי שמדבר ככה חוטף, כן? וזה לא בסדר, הוא חוטף גם באלימות, גם בביטויים אלימים, גם בביטויים של הטרדות מיניות. מי ש... כמו שהם קוראים בוגד, אז משה מרון הולך תולה את שלט השמאל בוגדים. זה מיותר. לא כל דבר צריך שלענות בגי... הוא גזעני, אז אני עונה לו בגזעני. אבל לא להגיד לא ראויה, לא לעשות לקושניר הנכון. שבכנסת יש 120 שמייצגים את כלל החברה הישראלית. וכשאתה מדבר למישהו מסוים בצורה הזאת, אתה מדבר לכל האוכלוסייה שעומדת מאחורה, וזה לא מתאים. טוב, רבותיי, צר לי בשלב זה, אבל אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. תודה רבה. אוקיי, תודה רבה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ9-10. דובשר כותב לנו, הגברת סילמן, כנראה מעריצה של בנט, שהוא אדם ומנהיג, אבל פופוליסט, בקשר לבחירות, הגברת סילמן, מה הזעזוע הגדול, יוצאים 10 דקות, מצביעים נתניהו, וזהו. אוקיי, תודה דובשר, התגעגענו, בואו נמשיך. תקופה האחרונה אנו עדים להתחדשות של הפרחת בלוני הנפץ ובלוני התבערה. בימים האחרונים טיפלנו בלא מעט אירועים בהם
הופרחו בלונים עם מטעני חבלה. בנוסף לכך היו לא מעט מקרים בהם המטען כבר התפוצץ בקרבת אזורי מגורים. טוב, טוב שיש לנו פה את איתמר שיצעק ויגיד, ככה אי אפשר להמשיך. אנחנו כולנו מקשיבים למוצא פיך. תגיד לי, מה זה איתמר? אתה לא שמעת אתמול את הכתבה שאמרו? ומערכת הביטחון, התגובה של צה"ל תהיה, איך זה נקרא, לעבור, קרן אור, לעבור? לעבור. מה, אנחנו מטומטמים? אנחנו מפגרים? מה אתה מציע? לא, אני לא מבין את זה. מה אתה מציע? אני אגיד לך, כשאני הייתי בן 12, שיחקתי בביתר ירושלים, אגב, נבעו לי עתיד מאוד. וואלה? זה סקופ, זה כותרת. זה סיפור. ועכשיו, רגע, מה הייתה? תזכור מה שהמאמן שלי לימד אותי. בלם, חלוץ, מה הייתה? תזכור מה שקשר, ותזכור מה שהמאמן שלי לימד אותי. כאשר מתגוננים כל הזמן, סופגים, אנחנו פריירים. זה התגובה שלנו. במקום להוריד עליהם 500 טילים. ככה אנחנו מגיבים. ככה דיברו בהתנתקות שאנחנו נצא וביום הראשון יחזירו את הזרה. ככה נראית מדינת ישראל, וזו הסיבה שממשיכים לשרוף לנו, ולפגוע בנו, ולהתעלל בנו, ואנחנו פודלים. קרן אור, באמת. איתמר, מה הקדוש ברוך הוא אומר ליונה הנביא? מה הוא שואל אותו? נו. מה חסת על הכיכיון, ואני לא אחוס על נינווה, שיש בה יותר מ-200 ריבו, אנשים, נשים וטף? אתה רציני? אתה נראה לך הגיוני? אלה אויבים שרוצים להרוג את מדינת לא, מה הקשר? אבל אויב, סליחה, יש, רגע. ואני אהיה קודמים, והילדים של שדרות יותר חשובים בעיניי מהילדים של עזה. אז אתה מרחם על העזתים ששורפים את כל הנגב? לא, אתה תפקיד בין החמאס. רגע, לא, די, די, תתקפרה, די, די, אי אפשר. די. אל תיפגע. לא נפגע, זה לא אישי, אבל זה די, זה דיוק רציני. לא, הוא צודק בעניין הזה, כן, בבקשה. 1.8 מיליון עזתים. על החמאס ברור שאסור לוותר להם, וצריך להיכנס באבי... איך הגעת אבל לחוס עליהם? אני לא הבנתי. שורפים את כל הנגב, תראה את התמונות. אתם מבקשים להפיל פצצות פה על כל העזתים, ואני אומר לכם שבעזה יושבים אנשים... אף אחד לא אמר להטיל פצצות על כל העזתים. דיברו על זה שצריך לפתור את הבעיה הזאת. אפשר לעשות סיכול ממוקד, להוריד חמאסניקים כל יום, איזה 10 חמאסניקים? יש מספיק דרכים. כדי להוות גזר ומקלות, וכדי להכביד על חמאס, ולהפוך את כל מה שהם מחזיקים לנטל ולא לנכס. כשיש בלונים, אחד אחרי השני, ובוא, אני מזמינה אותך, השבוע אנחנו נהיה שבוע 121, באנדרטת חץ שחור, בעוטף ישראל, תבוא תראה את המקומות השרופים האלה, שבעבר גם היו שרופים יותר. כשזה חוזר, צריך להקות, וביד קשה. יאיר, אחרת, משפט. זה ממשיך... לי דווקא יותר כואב שהכל העסק הזה מחור. זאת אומרת שגם צה"ל נותן להבין כמה הם יגיבו, וכמה, מתי אנחנו נגיב יותר ומתי פחות, לא כמה מגיבים, מותר לכם. כמה מותר לכם, כמה לא מודיעים להם מראש. גם חמאס מודיע לראש מה הם הולכים לעשות. הכל פה מכור במשחק שמשחקים עלינו. אוקיי. מה העניינים? ליאת, מה שלומך? תרצי אולי להתייחס לפרסומים בבוקר? תרצי להתייחס למה? אולי באמת ככה מובטחת ליאת? ואם את חוששת? כל בסדר. כן, לא מודאגת קצת? לא. תודה. לא, זה באמת היה עכשיו תיעוד של ליאת בן ארי הולכת לשירותים, כאילו זה מה שאנחנו ראינו עכשיו. טוב, אוקיי, בסדר. חבר'ה, תגידו, יש מצב שכל האירוע הזה של ליאת בן ארי, שפיצלה דירה שלא כחוק, והייתה בעמותה שאמרה שהיא תגור שם, ולא גרה שם, ועשתה את זה להשקעה, וכל הדבר הזה, בכלל לא בכותרות, לא בערוצים 12, 13, 11, ניו יורק טיימס, CNN, פוקס ניוז, יש מצב שרק אנחנו מדברים על זה פה? למה? היו כמה שגם הגנו עליה אפילו בערוץ 13. תכף נגיע אליהם, כן. אז תראה, אי אפשר לעשות איפה ואיפה, ואי אפשר לעשות אכיפה בררנית, ומי שאמורה להגן על שלטון החוק ובסופו של דבר עושה מה שהיא רוצה, מילא זה יכלה ללכת, יכלה לשלם, יכלה לטפל בענייניה, גם לא עשתה את זה ישר אחרי שהפרשה התפוצצה. והדברים אצלם ממשיכים להתנהל כרגיל. ואנחנו רואים, רשות השופטת. עורך הדין בן גביר. אני הכי אוהב, עזבו שנייה את האכיפה הבררנית. הכי יפה זה המאבטחים והאוזניות. זה כאילו הריטואל הקבוע. מישהו, איש שמאל, או מישהו כמו ליאת בן ארי, כן, שנכנס פתאום למגננה, ומה יושב, אני מתאר לעצמי את השיחה עם יועץ התקשורת שם בפרקליטות. רגע, חייבים שניים או שלושה מאבטחים עם אוזניות, ונודיע לגליקמן שיגיע לשם, ושיסקרו את זה. טוב, זאת לא הנקודה. זאת לא הנקודה. הנקודה כאן, הנקודה כאן היא... ושרביב דרוקמן גם יצייף. שליאת בן ארי צריכה לעמוד לדין, והנקודה כאן, שבפרקליטות מרשים לעצמם לצפצף.
כיף לצפצף על שלטון החוק. על שלטון החוק, אין מה העובדות? בכלל ללכת לטפל בזה. מה העובדות? אכיפה בררנית? תראו, רודפים אותה? כפר, תן רגע לדבר. אין ניגודי עניינים? בוא נראה רגע את הציוד של דרוקר קודם. לא, לא. כן, אתה רוצה לקודם לפני דרוקר? לא, נורות. הנה, קשה לתאר איזה עוול נעשה לליאת בן ארי בסיפור של הבית בראש העין ועבירת הבנייה, במרכאות, שכביכול נעשתה שום עבירת בנייה. ההפך, ביביסטים מאמינים הכי זרים מונעים ממנה ומאוד משפחות לקבל את ההיתר שמגיע להם, וכמובן שרצים מהר לתקשורת כדי שיראה כאילו יש משהו. אוקיי, ידידי, דרוקר עושה גליקמן. אתה רוצה לדבר כפרה? לא, לא. כפרה, כפרה, בוא. כן, בסדר. יאיר, אל תיבהל ממנו. בבקשה. ידידי אראל סגל, באמת, בטוויטר, שאל אותי, לכן אני יכול לכתוב, להגיד את זה, הוא שאל אותי למה אתם לא מטפלים בזה. אני אמרתי להם, תעבירו לי את המסמכים, אני אעשה פולו, אני אבדוק, כמו שאני עושה פולו. לא הסכימו להעביר לי את המסמכים, לא אראל באופן אישי, לא הסכימו להעביר לי את המסמכים. הלכתי, בדקתי בעצמי, עם עיריית ראש העין, נכנסתי, נברתי באתר שלהם, של הוועדה לתכנון ובנייה. אז קודם כל, הגשתי שאילתה לעיריית ראש העין, ושאלתי אותם, תגידו לי, תבדקו לי כמה בקשות הוגשו לאחר שהפיצול נעשה בפועל וקיבלו היתר. השיבו לי, בשלוש השנים האחרונות הוגשו לוועדה לתכנון ובנייה בראש העין למעלה מ-200 בקשות לפיצול יחידות דיור ברחבי העיר. למעלה מ-95% מהם הוגשו בדיעבד, ומרביתם אושרו. הווה אומר שליאת בן ארי היא כמו 95%. עכשיו, בוא נתחיל רגע, בוא נתחיל מזה שאין עוררין שמצופה מפרקליטה בכירה לא לעמוד בסטנדרט בכיר, ומה שרביב כתב לא מדויק, כי היא עברה עבירה. זה בוא... קודם כל היא עברה עבירה. היא עברה עבירה כמו 95%. אבל זה לא הסיפור. אבל היא המשפט, היא הצדק. סליחה, ינון, תחילת את זה, עם כל הכבוד, הסיפור היותר משמעותי הוא לא הפיצול של הדירה, אלא הוא זה שהיא התחייבה שהיא הולכת לגור בבית שנייה, הזה. שנייה, אני... שזה על פי החוזר עם משרד השיכון והבינוי. אגיע לזה גם, ל-95% מהעיר שלהם, זה מה שקורה, שמכשירים את זה בדיעבד. להגיד לך שלא מצופים אלא יותר, מצופה ליותר. דבר שני, לגבי זה, היום העירייה אמרה שאין מניעה משפטית לאישור הבקשה לפיצול. טוב, היינו שם, תתקדם. עכשיו, לגבי זה, כמו שאמרתי להרבה מאוד אנשים שכתבו לי בטוויטר, אני מוכן ב-100% לעבור על כל המסמכים. לא, אתה לא מתייחס למה שאמרתי. כי אני רוצה לעבור על המסמכים. גם כשזה... יאיר, בבקשה. אני לא מבין מה זה מצופה יותר, עבירה קטנה, לא גדולה. היא, קודם כל, היא עבריינית. כמה קטן, כמה חמור, בית משפט שיקבע. את הצדק, את המשפט, את טובעת במשפט. היא אחראית על האכיפה הכלכלית. ואת עבריינית. באמת, באמת. ואת עבריינית. אתה יודע מה? זה לא... היא אחת שקוראת מהכיסא. יאיר מדבר. אני לא נופל מהכיסא, כי כולם שם עם כנופיה של עבריינים, הם מנדלבליט. סליחה, זה הכללה. זה הכללה. אתה מדבר נגד הכללות. זו הכללה. איפה הקלטות שלו? להגיד דבר קצת שלו עבריינים. מנדלבליט עבריין, איפה הקלטות שלו? כולם עבריינים, אחי. אתה אמרת את זה. איפה הקלטות? שמעת את ההקלטות? שישמיע אותם. על מה אני מדבר? אתה לא יודע על מה אני מדבר. על הרפז? היא עבריינית, הוא עבריין. על מה אתה מדבר? הסרטונים שכולנו ראינו פשוט מזעזעים. זה נורא לראות את היקרים לנו מכל עוברים התעללות מהסוג הזה. הצעת החוק שלי באה לשים סוף לזה. כל מי שמתעללת תשב בכלא. לא פחות מכך. בלי כנסות, בלי עבודות שירות, בלי מאסר על תנאי. מחובתנו לשמור על הילדים שלנו. טוב, עוד פרשה של התעללות בילדים. אנחנו נראה את התמונות האלה של שבגן. גננות מכות ילדים, זה בגן ברמלה. נראה לי שהתופעה הזאת הרבה יותר נפוצה ממה שכנראה אנחנו מוכנים. הנה, היא זורקת שם משהו על הילד. חבל שאין שר חינוך שלא טיפל, חבל שאין שר חינוך שלא טיפל בהכשרה של האנשים האלה. חבל, חבל. 4 שנים היה שר חינוך. אז ביני, בוא אני אספר לך שהדבר הזה לא נמצא תחת משרד החינוך, ובדיוק על זה אנחנו נראה שגילי לידן 3 יעבירו מהטיפול של משרד העבודה והרווחה למשרד החינוך, כי היום, שנייה, אני רוצה לסיים. ייצג אותי איתו ברדן. היום גילי לידן 3, וצריך להגיד את זה, 23% מהם נמצאים תחת משרד העבודה והרווחה. כל השאר זה מסגרות פרטיות, וזה מה שקורה. ומה שאנחנו רואים כאן זה התעללות שיטתית. והתמונות שפורסמו היום, תסלחו לי, זה באמת פורנוגרפיה של רשע שיצאו החוצה. אני היה קשה לי באופן אישי לצפות בזה, וזה לא מקרה ראשון ולא מקרה שני, וזה חוזר כל הזמן. והטיפול בזה זה שילד לא נולד בגיל 3. כל המסגרות צריכים לעבור מלידה עד 3 תחת פיקוח של משרד החינוך. ואז יהיה פיקוח על המטפלות ועל המסגרות ועל ההכשרה שלהם ועל התקציב שלהם. משרד הרווחה. כמעט אף אחד. למה? כי רובם אתה גם לא יודע על המסגרות האלה, הן די פיראטיות. תמר, תראי, אני בהתחלה עוד, את יודעת, כשדיברת מקודם על פנט, אני הייתי איתך, אמרתי יופי, כל הכבוד. לא, היא אומרת שזה לא משרד החינוך. לא, סליחה, אבל אני אומר דבר מאוד מאוד פשוט.
שבנט היה צריך לקחת את זה, אם זה לא משרד החינוך, אז הוא היה צריך כתור שר חינוך לדרוש שזה יהיה באחריותו. אני אומר לך דבר נוסף. רגע, שנייה, חכי, אני לא... בואי, אנחנו גם הדיון כאן זה לא רק בנט, כן או לא. הדיון כאן הוא הרבה יותר עמוק. זה לא שם. הדיון כאן זה על האלימות בחברה הישראלית. האלימות בחברה הישראלית בהחלט מתחילה בחינוך. ומשרד החינוך... צריך לקחת את זה. בדיוק, זה מי שצריך לנהל ולתפקד ולעשות את כל הדברים, כדי שתופעות כאלה לא נראה, והלוואי שזה תופעות מינוריות שיש באחוזים נמוכים. עכשיו, כן, אני רואה. מי צייץ? אוקיי, מי צייץ? משטרת ישראל, עשרות רעולי פנים תקפו באבנים ובקבוקי צבע את כוחות מג"ב הפועלים בסמוך ליישוב יצהר. לוחמת מג"ב נפצעה באורח קל כתוצאה מפגיעת אבן. המתפרעים אף נקבו מספר צמיגים של רכבי מג"ב, הכוחות השיבו באמצעים לפיזור הפגנות, ואל המקום הוקפצו כוחות נוספים. כעת האירוע נמצא בשליטה והמתפרעים. יש לנו את התמונות שאנחנו יכולים לראות את החבר'ה שם זורקים אבנים. טוב, אין לנו את זה, זרקו אבנים. זה לא בסדר. זה לא בסדר. איתמר, אני לא מבין מה זה הקטע הזה שזורקים אבנים על מג"בניקים, מה זה החוצפה הזאת? לא, יותר מזה לא בסדר. תן לי להיות איתך קצת יותר חמור מאוד. אבל, וכאן האבל, שאנחנו גם צריכים להבין מה קורה שם בגבעת קומי אורי. מתעללים בתושבים, פוגעים בנשים, עושים להם השפלות כל יום, ולא, לא, די, כן. זה ממשלת האינקוויזיציה. ממשלת ישראל, ממשלת ישראל פוגעת באנשים האלה, ומאמללת להם את החיים, ולכן אני לא מבין. על מה אתה מדבר? לא, תסביר, אני באמת רוצה להבין. אבל אני רוצה להבין, תסביר. אני אגיד לך מה אני מדבר. מי זה הנוער הזה שזורק אבנים? מה זה הדבר הזה? מציבים כוח שם, שמתעלל, השוטרים באים, יש הקלטות. אומרים להם, אנחנו רוצים, אנחנו הולכים להתעלל בכם. אנחנו הולכים להתעלל בכם, נכנסים להם לבתים. למה? כי אומרים במשטרת ישראל ובממשלת ישראל, זה מאחז לא חוקי. אני שואל שאלה אחת. יש שם אלפי בתים של ערבים מסביב, לא נוגעים בהם. אף אחד לא בא לאכוף את זה. עליהם דיבורים. תודה, עורך הדין בן גביר, תודה. אני דווקא רוצה להסיט את הדיון לסיקור התקשורתי של הכתבים, תסלחו לי שלושתכם, לכתבים הסרוגים בערוצי התקשורת הגדולים. הם שבוע שעבר ספרו מסכות בבלז והשפילו והסיטו נגדם, פשוט הסיטו כל הכתבים הסרוגים בתקשורת. איך הגענו לבלז עכשיו? אני כבר אסביר לך. ובסיפור הזה הם לא נגעו בכלל, למה? כי הם מרגישים, זה קשור, יאיר שרקי נגע בזה? אחרים נגעו בזה? יאיר שרקי בזה לא התחום שלו. הוא כתב ענייני דתות, הוא נוגע באנשי הגבוהות. מה הקשר דתות? זה כתבי התיישבות, יאיר. לא משנה, עם אנשים הזה שלו, הוא לא נגע בזה, אף אחד לא... משהו נגע בבל זה כן קשור אליו? כן, חתונה זה כן קשור אליו? יאיר, מה שקורה במגזר החרדי באמת דורש טיפול ותחקור בכל תקופת הקורונה הזאת. אני רוצה שנייה באמת לגעת... מה שקורה לחרדים או היחס לחרדים? לא, היחס לחרדים במגזר החרדי בהחלט הם מקבלים יחס שהוא יחס מפלה, וצריך לשים את זה על השולחן ולהגיד את זה פר ההפגנות שלהם, פר הטיפול, לכתחילה ואחר כך בדיעבד. טוב, אני רק רוצה להגיד לכם הערת אגב, שראינו פה את הודעת המשטרה. לפני שבוע עשינו פה אייטם על זה שצהל לא מוציא הודעות על פצועים קל, שחלק נפצעה בבקעה מזריקת אבנים, ולא הודיעו על זה שום הודעה, רק המתנחלים הודיעו על זה. פה, כשזה מאבן של מתנחל, מודיעים, כשזה מאבן של ערבי, אז לא מודיעים. מה לבן דיינו? לא, זה מה דיינו? כמה אייטמים היו לנו שנזרקה אבן ואתה לא שומע מה קרה איתה אחרי שנה? תגיד לי, על כל זריקת אבנים של ערבים אתה שומע? זה אנרכיסט. צריך גם את זה להגיד. אחרי שגינינו, אחרי שאמרנו שזה לא בסדר, ורואים את זה בחומרה, צריך להגיד גם את זה. בבקשה, ביני, תסגור את האייטם, בבקשה. אתה עיתונאי רציני, היית עורך, הגשת את מבט, יאללה, אתה יודע שאדם נשך כלב וכלב נשך אדם זה שונה. התירוץ הקבוע. בפאנץ' הזה של מרחינה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. בית המשפט העליון קיבל היום את הערעור של פרקליטי יצחק כספה, שדרס את ארי נשר זיכרונו לברכה וקיצר את עונשו בשליש מ4.5 שנות מאסר ל3 בלבד. שלושת השופטים מתחו ביקורת על בית משפט המחוזי וקבעו כי עונש המאסר שנגזר על הספה חורג באופן קיצוני מעונשים שנגזרו במקרים דומים, כשהם טוענים כי בית המשפט הפך את מקרהו של הספה למקרה דגל שלא לצורך. לא יודע, סיפור קצת נותן תחושה לא נוחה לגבי המחוזי, שבית המשפט העליון אומר, הגזמתם לחלוטין, יצאתם מפרופורציות בענישה, כשמדובר על מישהו, סליחה שאני אומר, יכול להיות, תגידו אתם מה אתם חושבים, אני יכול להיות שלא הבנתי, יכול להיות שאני לא יודע את כל הפרטים, אבל כשמדובר בילד שנהרג שהוא ממשפחה, נגיד, מוכרת, ידועה, סלבס וכדומה, והדורס הוא ממוצא אתיופי,
כל מיני זה, לא יודע. מה אתה מתכוון לומר ראשון? זה מה שאני מרגיש. יכול להיות שאני טועית לו. בוודאי. הרבה פעמים שופטים שונים פועלים כאשר מדובר במקרים תקשורתיים או מקרי, מה שנקרא, כאלה שהם בתוק בכותרות, בפסיקה שהיא אחרת ממה שנהוג. אבל אתם יודעים מה? אותי מטריד דבר אחד. יכול להיות ששופטי העליון צודקים ב-100% וזה נותנים הרבה פחות. אבל אז אני שואל, למה הרבה פחות? למה הרבה פחות? הרי נהרה כאן ילד, הרי אם אני מבין נכון, שוב, אני לא מכיר את המקרה, אבל הייתה כאן הפקרה, היה כאן גם שיבוש. למה כל כך פחות? אומרים שהגזר דין הוא חמור בהרבה ממה שנתנו במקרים דומים. יכול להיות שצריך לתת יותר באופן כללי. אני חושב שהשופטים שלנו, וזה לא לראשונה, הם מאוד גזענים. מה? הכל תלוי בדורס והנדרס. הכל תלוי ב... אתה מכליל. אני מכליל, כן, סליחה. רובם הגדול הם גזענים. אני הייתי בכל הדיונים של השר אריה דרעי אז בתיק האישי בציבורי, וראיתי בדיוק עד כמה הם גזענים. שופטי צמח. כן, הוא רצה להתקדם לעליון. הוא ידע בדיוק מה מצפים ממנו. מסתכלים על המוצא של הדורס, על המוצא של הנדרס, ולפי זה קובעים את העונש. בשביל זה אני גם לא מאמין במשפט הישראלי, פשוטך. אין לי מה לומר פה, כאילו, זה סיפור עצוב, זה סיפור פשוט קורע את הלב, ואין לי מה לומר פה. מה הקשר סיפור עצוב? אנחנו מדברים על ההחלטה של בית המשפט העליון. על ההחלטה של בית המשפט העליון. העליון הרבה פעמים הופך פסקי דין של המחוזי, והרבה פעמים נכנס בהם, ואני חושב שצריך להיזהר מלדבר בהכללות, להגיד, כל השופטים גזענים, או כמו שאיתמר אמר, שהרבה פעמים אנחנו רואים שהם עושים הנחות סלבס. אני, ככתב משפט, לא מתרשם שזה הרבה פעמים, מאוד לא. צריך לדייק. המיץ של הסבל. כן, מה אתה אומר? יש לכם מושג מי גר פה בכלל? מה אתם עשיתם במדינה? אתה מצלם! הבנו אם יש לנו עסק, חברים. פי שער שכמוך! לא משרתים, לא עובדים! הבנו אם יש לנו עסק, גבר! יש לך פה מפקדים בצבא! כולנו פה מסיירות! כולנו לא חמירים מסגרת כמו שאני רמתכם! וואו, הכל מתנקז לסרטון, הקיבוצניק מניר דוד, נגד הבית שענים, שרוצים להתרחץ באסי, בנחל, שהקיבוץ השתלט עליו, ואנחנו היינו פה קודם, ומי אתם, ועוד פעם זה חוזר, אפרופו, אתם באתם אחרינו, ואנחנו הקמנו את המדינה, ואתם לא משרתים, ואנחנו בסיירת, ואופה, אופה, וחרבו דר, בבקשה, כן, גברתי. נו, תתחילי. אני אגיד, אין בעיה, במילה אחת. אנחנו בעלי הבית, אנחנו הקיבוצניקים, אנחנו השמאלנים, אנחנו מנהלים כאן את המדינה, ותקפצו לנו כולם, וזה הפרצוף של השמאל הקיצוני. ולצערי, הממשלה היא ממשלת ליכוד כל כך הרבה שנים, ולא מסוגלים להעביר לחברים האלה, חבר'ה, די לגזענות, די לשנאה, ואתם כאן כמו כולם, נקודה. ביני. טוב, תראה, אנחנו אתמול במרקר, אנחנו, אחרי שראינו שכולם עלו ואמרו שיש פשרה, אני הרמתי כמה טלפונים, והרמתי טלפון למישהו בכיר מהקיבוץ, בגלל חיסיון מקורות, אני לא אומר מזה, שאמר לי, תקשיב, זה הכל פייק. זה בכלל, הפשרה כביכול שהגיעו אליה, זה בכלל לא פשרה. אנחנו בסך הכל בגלל הקורונה, אמרנו להם עד 50 איש שיכנסו מחוץ לקיבוץ. יש שם סיפור עצוב שפורט על כל הנימים הכי, הכי באמת חזקים של החברה הישראלית, של קיבוץ מול עיר, של מזרחים מול אשכנזים, של ותיקים מול מה שנקרא חדשים. אבל אתה יודע מה עצוב לי? השתיקה של כל נציגי ישראל השנייה. איפה הם בסיפור הזה? השנייה? כן? הרי זה הסיפור של ישראל השנייה. איפה כל האנשים שמרימים על נסף? מי? איזה אנשים? הם יפה, מה? די לחכים בביר מזה. אני רוצה שהיא תדבר עם זה. לא, אני באמת אומרת, הסיפור הזה הוא סיפור מורכב. קראנו את זה גם בעיתוני סוף השבוע, תחקירים מאוד מעמיקים שמראים את הפער הגדול, מה שדיברו באמת והוספתם כאן ואמרתם, ישראל הראשונה, ישראל השנייה. אני חושבת שמה שראינו היום, אותו סרטון, לא מוסיף לקיבוץ ניר דוד ולכל האמירות שבאמת ניסו לצייר אותם ככאלה שחוסמים, שמדברים בלשון לא נעימה וברוטלית, זה לא מוסיף להם בכלל. אני חייבת להגיד שכן, צריך להגיע פה לאיזושהי פשרה, כי באמת מדובר במשאבי טבע. מצד שני צריך לראות איך באמת... אז למה הפשרה? למה הם צריכים לנהל את הדבר? איזה זכות חוקית יש להם? איך מנהלים את הדבר הזה בצורה נכונה? אני חושב שמי שמייצג פה את הגזענות כלפי המזרחים, כמו שקראתי מזה ישראל ראשונה ושנייה, לצערי זה השמאל, בדיוק כמו אבותיהם המפאיניקים עם הפנקס האדום. יש איזו שנאה מובנית לשמאל למיעוטים, לערבים, כן, גם לערבים, לאתיופים, למזרחים, לחרדים. אתה יודע, חרדים, אנחנו חרדים הכי נרדפים, בטח
חרדים ומזרחים על ידי השמאל. אתם יחדתם לקבל אותנו אחרי מפח 77. מה זה יחדתם? רבי ניסה והלכתם... אני לא מייצג פה אף אחד. אני לא יחלתי. השמאל, סליחה. והלכתם, תפרתם תיק לארי דרי, וזה ממשיך ככה. מה זה לא? אתה ציונות דתית. הקיבוצים מתנסים עלינו. סליחה, אתה ציונות דתית. לא? אני? נו. אני בישראל השנייה. אני מזרחי, מה אתה רוצה? ויהודה מכבי. אני גדלתי בבת ים, מה אתה רוצה מהחיים שלי עכשיו? אתה, מה שאבישי אומר, הציונות הדתית, כן, שמתחברת לישראל הראשונה. אבל אני זה שפוסף את העניינים של אסי, אני זה שאלה אתמול את הדבר הזה שבכלל לא הייתה שם פשרה. עוד פעם, לא יכול להיות. ושמתי המאבק בכלל מתנגד לדבר הזה, ושזה על הראש שלהם, ראש עיריית בית ג'אן, ז'קי לוי, הוא בעצמו, הוא בעצמו מכר את התושבים שלו. עכשיו, אני רוצה גם לענות לך, סליחה, עם כל הכבוד, ארגוני השמאל הם אלה שנלחמים על זכויות אדם. אבר גולני, מחזור מרץ 20, שהתחיל פה לפני 4 חודש, הוגדר לממים עד מחר ב-4 להתגלח לכל הקצינים. לגלח לא משנה, ממים דתי, עם תור דתי, עם תור אישי, ממים עם בין אישים אפילו, הסדרניקים שחתמו ויתור על ההסדר בשביל הקצינים, בשביל הקבע, גם מחויבים להתגלח. אוגוסט 20, המחזור שפתח עכשיו, גם כבר גולח בתחילת שבוע, הוא רפואי, דתי, אישי, לא משנה מה, גולחו, קנה הקצינים והכל. אומרים שגם לאט לאט זה ירד כבר לסמנים ולמק עם הפקודה הזאת להוריד כל הזקנים, ובעצם שיהיה מי של אישור קו. לא אכפת פה דתי לא דתי. הדבר היחיד שאני יודע שלדרוזים, החבר'ה שיש להם על אישי ברגע שונה, להם השמות אומרות שכן ייתנו להישאר עם הזקן. אוקיי, אני לא מבין מה הקטע של הצבא עם הזקנים. כאילו, מה מפריע לכם? מה מפריע לכם שיש זקנים לחיילים? כאילו, מה הקטע? או יכול להיות שאנחנו לא יודעים פה משהו, יש פה איזה סכנה, או חוסר תפקוד. נגד חס וחלילה. לא, לי זה נראה שהם כל פעם מנסים מחדש, וכל פעם 04-04 מקבלים תלונות, הם מעלים את זה, ואז איפשהו הצבא הולך צעד אחד אחורה. אבל כל פעם מנסים להעביר את זה מחדש, את הנושא של הזקנים, ומייצרים שם איזשהו בלגן, לא ברור העניין. אולי נקרא לילד בשמו, שיש גורמים בצבא שלא מתאים להם דתיים, ולא מתאים להם חרדים, ולא מתאים להם עסקנים, ולא מתאים להם כל מיני בחורי ישיבה כאלה. ואחרי זה רצים ומתלוננים ואומרים נגד הפרזיטים החרדים שלא מתגייסים, ונגד ההסדר שלו, מה הולך כאן? חלט. יש גורמים... כל פעם מתנצל מחדש על הדבר הזה. אני אומר את האמת בי. יש גורמים בצבא, יש גורמים בצבא, לא אומר כולם, לא אומר רובם, אבל יש גורמים בצבא. שכל פעם מנסים, לא מתאים להם דתיים. כל פעם הם מנסים עם הזקנים, וכל פעם הם מתנצלים מחדש. בוא נאמר את האמת, הם סופרים את האלופים עם הכיפות הסרוגות, הסגני אלופים עם הכיפות הסרוגות. בוא, גם אנחנו סופרים אותם בכלל. גם אנחנו סופרים, כן. למה? זה לא... גם אנחנו סופרים, מנסה לספור, מנסה ומתחיל, ואין אף אחד. אוקיי. לא מצליח לספור. לא, אני אומר, בכלל לא צריך לספור אותם, למה? מה זה משנה אם הוא עם כיפה, או עם מזרחי אשכנזי או ג'ינג'י? זה לא רלוונטי. בסדר, נו, אבל אתה צודק כלפי האמת, אבל אתה יודע שזה לא עובד ככה במציאות. עכשיו, מה, איך זה עובד? אני מדבר על המציאות. איך זה עובד? שנייה, רגע, תמר, מה שאני רוצה להגיד. רק מניר דוד יכולים להיות אלופים. לא, חס וחלילה. רק ההוא בתמונה, ההוא ישלח אותו להיות. אגב, זה רק מראה שאין חרדים באמת בצבא, כי אני רוצה לראות אותם עם חרדים, מתווכחים איתו, כן תגלח את הזקן, לא תגלח את הזקן. לא, בהחלט מי יכול להיות שתסים איתם. הנה רביב דרוקר, עכשיו צייץ מחדש את הציוץ שלי על ליאת בן ארי, אז זה ש... היה שם פייק ניוז על הסיפור שדיברתי. אבל הסברתי לך מה העניין, אתה עוד פעם ליאת בן ארי. לא, אבל רביב דרוקר צייץ! רגע, אני יכול ללחוץ לך את היד כי רביב דרוקר צייץ? לא, הציוץ שלו, אתה לא רטוויט. אגב, ביני, נפלת בזה טוב. לא, עשיתי הטרלה בכוונה, מה יש לך? בטח. זה כמו ריקלין, צחקתי. אתה מוכר את החבר שלך בלייב. קיצור, מה שאני רוצה להגיד, מה שאני רוצה להגיד לכם, לגבי זה שסופרים, אתה צודק שכלפי האמת זה גול נפש וצריך לדבר, אתה יודע, מה הם רוצים מהזקנים, ביני? לא רוצים שיהיו היפסטרים, שמאלנים, לא עלינו, היפסטרים, זה מאיים עליכם. לא, שאלו אנשים לגבי פרשת שבוע, אם הם יודעים על פרשת שבוע. אבל שנים עושים את זה, מה זה האבנים האלה? אתה מסיירת, עשו את זה, די, תעזוב, הצבא מקובע, מה אתה אומר? טוב, חבר'ה, אני מציתי את האייטם הזה, בואו נצא להפסקת פרסומות, נרגע קצת ונחזור אחר. אמן. טוב, תודה שחזרתם, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. עד התסמינים הבאים. כן. רגע, עוד לא שאלתי. חוסך חוש טעם? כן. חוסך חוש ריח? כן. כאבים בגרון? כן. קשיים בנשימה? כן. האם ברגע זה אתה מרגיש טוב? לא. אתה מרגיש לא טוב? כן. האם בביקורך בישראל אתה מתכוון להשתתף בתפילות המוניות? כן. ובשמחות משפחתיות שיהיו בהן מעל 1,000 משתתפים? כן.
חתונות, בר מצוות, בריתות. כן, כן, כן. במידה ובמהלך שהותך בארץ יתבקש להיכנס לבידוד, האם תסכים? לא. לסיום, אדוני, תן לי רק למדוד לך את החום. אוקיי. האם ידוע לך שמידת החום שלך כרגע היא 39.6? כן. יופי. ברוך הבא לישראל, אדוני. טוב, רבותיי. זהו. בבקשה, תגובות מהקהל, מהיציע, מי רוצה... בילי, תתחיל אתה. לא, עוד פעם, אי אפשר להעלב מכל דבר ולמשטר את השיח. תחליטו אם אתם בעד PC או נגד PC. זה מערכון, זה סרקזם, די, באמת. לא צריך מכל דבר. אתה יודע שיש אייטם בחדשות. יש אייטם בחדשות שמתאים. תודה, סליחה, בבקשה, יאיר. אני חושב שזה ערוץ שהפך להיות ערוץ אנטישמי, שחי מהכספי המסים 700, כמעט מיליארד שקל בשנה, ובכלל במה הערוץ הזה עוסק? 750. מוטי גילת שחי את העבר, שאין לו שום גילויים היום, עם בנק הפועלים אולי, והערוץ הזה עוסק רק בהסתה נגד חרדים, נגד בנימין נתניהו. אגב, זה לא רק הסרטון הזה, זה גם היהודים באים, ובכלל להציג את החרדים כמפיצי מחלות באינדוס תודעה כזה, זה ערוץ אנטישמי לכל דבר מכספי המיסים. תשמע, זה ההמשך של אותם קריקטורות מביישות שראינו בעיתונים. אחר כך אנחנו רואים את זה, כל מיני מערכונים סאטיריים לא מתאימים. בסופו של דבר, ילד יושב מול הטלוויזיה, ומה הוא לומד? מה הוא רואה? לאן אנחנו מחנכים את הילדים שלנו? גם אם בצחוק, זה מלחמת אחים וזה לא מתאים. אמר ביני, זה בסך הכל מערכון, אבל השאלה היא למה דווקא תוקפים כל הזמן במערכונים האלה את החרדים, את המתנחלים, את המתיישבים, פעילי הימין, למה דווקא? ואני אומר את זה כמי שגדל על זה וזה, בסדר? אבל למה כל הזמן נגד ציבור מאוד מאוד מסוים? מה קרה? אפשר לעשות מערכון על שמאלנים? בטח שאפשר. וואל מוחמד, לא עלינו. את המבום במילה שיש בהפגנות. על מי יעשו? על כל השלושה אנשים? כאילו, מה אתם רוצים? על האסלאם, על מוחמד, לא עלינו. שיעשו! לא, פתאום, זה פגיעה ברגשות. מה פתאום? לא יודע, אין לי עמדה מגובשת בעניין הזה, אתם יודעים למה? אני לא רוצה להגיד את האמת. כי זה מצחיק אותך באמת. אבל האמת זה יצחיק אותי. תודה רבה. סתם. אבל הם אנטישמים. את צריך לזכור שמסתכלים על זה קשת מאוד מאוד רחבה של אנשים בסופו של דבר. וזה משהו שהוא לא מתאים, גם אם בצחוק. מתאים, מתאים. ומה המסר שאנחנו רוצים להעביר? אתה יודע, באמת... די, זה קומדיה, די, סתירה. כן, אבל דווקא בימים האלה... יש כבר, אבל זה לא... זה לא הגבול, אבל אתה גבול. תקשיב, דווקא בימים האלה, וזה מתחבר, אתה יודע, אתה עושה 1+1+1 על דברים שקורים, ו... הוא באופוריה, עזבי אותו, דרוקר עשה לו ריטוויט. נכון. אתמול נפטר אדמו"ר מסדיגור, רבי ישראל משה פרידמן, והיה רק בן 65. אני חסיד רוז'ין מהבית, אבות אבותיי, והדבר הזה מאוד מאוד צייר אותי. חסידות סדיגור הייתה מחוברת, לפחות בתחילתה, למזרחי, לארץ ישראל. בשנים האחרונות, לצערנו, היה איזה פילוג, הם הלכו יותר לכיוון החרדי. הציונות הדתית נשארה לאן שהיא הלכה. עדיין, אדמו"ר שנפטר בגיל 65, בגיל 65 מסרטן, מאוד מצער. עידית. טוב, אז אני רוצה לדבר דווקא על אורח החיים הבריא והספורט שנפגעו מאוד בתקופת הקורונה. והאמת שזכיתי להיות חלק מהוועד המנהל של איגוד הספורט אליצור ישראל, והיום יצאנו בקול קורא מקסים ויקר, שמדבר על העברת מסרים של ספורט, אורח חיים בריא, דרך הזומים. אז יצאנו בקול הקורא, אתם מוזמנים להתעדכן ולעקוב אחרי האתר של אליצור, וגם להגיש הצעות, וההצעות גם יושמו וגם יזכו בפרסים. ההסתה נגד הציבור החרדי, לא רק שהיא לא מפסיקה, היא הולכת ומתגברת ביתר שאת. ראינו את החתונה בבלז שבוע שעבר, שיחסית הם כן שמרו על ההנחיות ביחס לבלפור, ששם הייתה מסיבת הדבקה המונית, כמו שהרבה מגדירים אותה. ודווקא נגד בלז ונגד החרדים ממשיכים עם ההסתה ועם האינדוס תודעה בקריקטורות ובכתבות אנטישמיות, אפשר להגדיר אותם, נגד הציבור החרדי והתרת הדם שלהם. הגיע הזמן שנעצור את זה עכשיו, כי אנחנו, הקורונה, נעבור אותה בסוף. תודה, איתמר. ביומיים האחרונים הארץ סערה וגעשה בעקבות ההחלטה האומללה של בית המשפט העליון, שלמעשה נותנת אור ירוק, פרס, מה שתרצו למחבלים. הפוליטיקאים, גם מהליכוד וגם מימינה, תקפו ותקפו ובצדק, אבל רק בעיה אחת. מי מינה? מי מינה את השופט מזוז ומי מינה את השופט ג'ורג' קארה? אז השופט מזוז מונה במשמרת של ממשלת הליכוד, השופט קארה מונה על ידי איילת שקד. אז לפני שצועקים, אל תמנו אותם פשוט, זה היה יותר פשוט. תודה רבה שהייתם איתנו כאן את המתקס, תודה לאיתמר! איתמר, ברח לי השם משפחה שלך, בבלקאוט, בן גביר.
באמת, השם של משפחה שלך לשכוח. אני אגיד לדרוקר שגם יצייץ אותי פעם, ואז אתה תזכור. איתי צילמן, גבירותיי ורבותיי, למחוא כפיים, יאיר לוי וביני אשכנזי, ותודה לכם שם בבית שהייתם איתנו. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר, כן, יום חמישי, אנחנו נהיה פה בשעה 9, עד אז שיהיה לכם המשך ערב טוב, תודה, וואילה לקו, אחרינו בועז גולן, עם האולפן הפתוח, אוהב דקל.